מן התורה אין חייבים בציצית אלא בגד פשתים או של צמר כבשים בלבד, אבל שאר מיני בגדים אין חייבים בציצית אלא מדרבנן, ולכן ראוי ונכון ללבוש טלית העשויה מצמר רחלים, ואף הציציות שיהיו עשויות מצמר רחלים, ואף בימי הקיץ החמים יש להתאמץ וללבוש טלית קטן של צמר, ואומנם איפה שלא אפשר ללבוש טלית צמר בגלל החום, ויש חשש שיתבטל לגמרי מהמצווה, ילבש טלית קטן העשוי מכותנה או שער מינים, ויצא ידי חובה מן התורה, לכל הפחות לדעת הפוסקים הסוברים שכל המינים חיובן מן התורה, ולדעת מרן השולחן ערוך, יקיים על כל פנים מצווה מדרבנן. מה שמצוי כיום שנותנים תחלת בציציות, הנה אין הדבר ברור באופן החלטי שזו התחלת האמיתי, ולכן לא ראינו להרבה מגדולי הדור שנהגו בזה, והנכון הוא שכל אחד ינהג כפי מנהג גדולי הדור ומנהג רבותיו. יש אומרים שאין לעשות תלית של פשתן, ואף על פי שאין הלכה כן, יראה שמיים יצא ידי חובת כולם, ויעשה תלית של צמר רחלים שהוא חייב בציצית מן התורה בלי פקפוק. בגד טלית העשוי מצמר גפן טוב להניח בחוטי ציצית העשויה מן הצמר רחלים. טלית של צמר שאין בה שיעור ואוסיף לה מצמר גפן, או של משי עד שנעשה בה כשיעור, יש אומרים שחייבת בציצית מן התורה ששייך בזה ביטול, ויש אומרים שחייבת בציצית מדרבנן. בגד של ארבע כנפות העשוי מאור פטור לכול אלמה מציצית, ואפילו עם כנפיו מבגד, אבל טלית של בגד וכנפיה של אור חייבת בציצית. בגד של ארבע כנפות שרובו עשוי מבגד והמיעוט עשוי מאור, הבגד חייב בציצית, אז לינן בתר הרוב. בגד של ארבע כנפות העשוי מאור, אך יש בו תחתית מבגד התפורה בו, יש אומרים שפטורים מלהטיל בו ציציות, ויש חולקים, ולכן לכתחילה ראוי להטיל בו ציציות, אך לא יברך עליו. בגד של ארבע כנפות העשוי מניילון נחלקו פה האחרונים אם חייבים להטיל בו ציציות או לא, ומחמת הספק יש להטיל בו ציצית, ובפרט כשהוא עשוי בדרך של אריגה, ואין ללבוש ארבע כנפות מבגד ניילון מבלי שיטיל בהם ציצית. וקרוב גם לוודאי שאינו גרוע משאר מינים חוץ מצמר ופשתים, ובפרט כשהוא ערוג, אך לעניין ברכה אין לברך עליו, שספק ברכות להקל, ובפרט שברכות אינן מעכבות המצווה, ולכן בימות הקיץ שקשה ללבוש טלית קטן של צמר, יש להעדיף ללבוש טלית משאר מינים ולא מבגד ניילון. יש אומרים שצריך לעשות הציציות מצבע הטלית, והמדקדקים נוהגים כן. בדעת המקובלים לעשות הטלית מצבע לבן וכן מנהגנו, ומכל מקום חייל המשרת בצבא בסיירת מיוחדת שעליו ללבוש רק בגדים בצבע ירוק לשם הסוואה, מותר לו לעשות את כל הטלית עם החוטים בצבע ירוק. יש המקפידים לעשות גוף הטלית והחוטין של הציציות הכל לבן, בין בטלית גדול בין בטלית קטן, רמז לדבר והיה עטופים ללבן, וצבע הלבן הוא רחמים, וצבע האדום הוא דין, ולכן טוב להיזהר שלא יהיה בגד הציצית צבוע באדום. טליתות שיש בהם צבע משני צידי הבגד לנוי, או שיש צבע תכלת בשפת הטלית, אין בכך כלום, כיוון שרוב הבגד הוא בצבע לבן. מי שיש לו צמר שגזז מהבהמה בעת קיום מצוות ראשית הגז, טוב שיקח צמר זה לעשות בו
רוטה ציצית. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.